שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. קודם כל פורים שמח, וברגל פורים יש לי עניבת פורים פיראטית מיוחדת. שתיים, רציתי היום לדבר על פיצויים שאפשר לתבוע כאשר תובע מטיל עליכם עיכול זמני במעמד צד אחד וגורם לכם נזקים. הרבה פעמים כאשר תובע מגיש תביעה, יחד עם התביעה שלו, הוא גם מגיש בקשה לעיכול זמני במעמד צד אחד. מדוע? כי הוא מפחד שאתה תבריח נכסים, הוא מפחד שהמצב ישתנה, ואם הוא יזכה בתביעה שלו, הוא לא יוכל לממש את הזכייה. ולכן, הוא מגיש יחד עם תביעתו, אם הוא חכם, כן? בקשה לעיכול זמני במעמד צד אחד. אבל מה? הוא עדיין לא בירר את התביעה שלו. מי אמר בכלל שהוא יזכה בתביעה שלו? מי אמר שהוא צודק? מי אמר שהוא לא מנצל את התביעה רק בשביל לגרום לך נזק ולהטיל עליך עיכול זמני במעמד צד אחד? ולכן יש תנאים בשביל לקבל ולזכות בעיכול הזמני במעמד צד אחד. קודם כל, תובע צריך להוכיח שיש לו, לכאורה לפחות, סיכוי לנצח בתביעה. אבל בגלל שאין עדיין דיון הוכחות ויש עוד הרבה זמן כדי לברר את התביעה, מדובר כאן רק בניסיון של התובע להוכיח לכאורה שיש לו עילת תביעה. ואז יש גם את מאזן הנוחות שבית המשפט שוקל. אז בעצם אלה שני הטיעונים המשפטיים שתובע צריך לנסות להוכיח לשופט, שהמאזן הנוחות נוטה לטובתו ושיש סיכוי לכאורה לתביעה שלו. אבל בנוסף לכך, אותו תובע גם יצטרך להפקיד ככל הנראה ערבות בנקאית והתחייבות אישית על מנת שהוא יוכל לפצות את הנתבע אם הוא יפסיד בתביעה שלו, כי הנתבע הרי ניזוק, כי יטילו לו עיכול זמני על החשבון בנק, על הרכב, על אולי על נכס שברשותו ועכשיו הוא לא יכול למכור אותו. אז אני בעצם היום רציתי להתמקד בפיצוי שאותו נתבע יכול לבקש מהתובע. אז בגלל שיש ערבות בנקאית ויש כבר כסף שקיים, המצב המשפטי אפילו מאפשר 90 יום לנתבע לתבוע את אותם הכספים לפני שהתובע יקבל את כספו בחזרה. אז אם אתם נתבעים שהטילו עליכם עיכול זמני במעמד צד אחד וגרמו לכם נזקים והתובע הפסיד בתביעתו ואתם רוצים לתבוע נזקים, אז אתם יכולים לעשות כן, ואנחנו נשמח לעזור לכם או כל עורך דין אחר שמבין במשפט האזרחי הישראלי. תודה רבה על הזמן שלכם, ואם יש לכם שאלות או הבהרות אתם מוזמנים לפנות אלינו.